קליף ריצ'רד, הצעיר הנצחי, חוגג יום הולדת, חגג אתמול יום הולדת 80. מזל טוב. ואחד ממעריציו הצעירים, למרות גילו הצעיר, הוא דודי פטימר, חוקר המוזיקה הישראלית. שלום דודי. אהלן חברים, איך אני אוהב את השיר הזה. כן, בחירה טובה. גם אפרים קרני החמיא על זה. כן. בחירה מעולה, גם הסולו גיטרה שלה כבר, ומה זה? דודי, מה אנחנו, בוא תיקח אותנו באמת לנקודות בזמן בחייו הארוכים והמופלאים של קליף ריצ'רד. כן, אז בואו נציין ששנות ה-50 היו שנים שהרוק אנד רול התחיל לפרוץ, בעיקר בארצות הברית בהתחלה, אחרי זה הגיע גם לבריטניה, וארצות הברית היה את אלוויס פרסלי, וקליף ריצ'רד היה מעין הגרסה הבריטית. אלוויס גם חתיך, גם עם בלורית כזאת, משוחת ברילנטין, גם קול עדין ורח, וגם שירי פופ מתקתקים, שירים של אהבה, של רומנטיקה, שירים שהנוער אהב לרקוד אליו, לשמוע, והבנות היו מטורפות עליו. וגם בארץ, אגב, הוא הגיע לארץ ב-63 פעם ראשונה, וההיסטריה הייתה פה טירוף, מה זה טירוף? אנשים התנפלו עליו. וכמובן שהלהקה שליוותה אותו הייתה להקת הצלליות, The Shadows, שהוא בנה אותם והם בנו אותו. הסאונדים שלהם, זה בדיוק The Shadows, זה היה בדיוק הסאונד של The Shadows. הסאונדים הנהדרים הללו, נכון, נכון מאוד. והוא גם כמובן הגיע בשלב תוך זמן קצר גם לקולנוע, היו לו כמה סרטים, כמו דיאנגו, זה שיר הנושא מהסרט הראשון, לא הראשון, השלישי שלו, אבל סרט מצליח, סאמר הולידיי, ועוד ועוד סרטים. בשנים המאוחרות יותר, בסוף שנות ה-60, הוא הפך לכומר, חזר, מה שנקרא, התחזק, וקצת יותר שר שירי ספיריטואל כאלה, שירי דת, אבל הוא לא זנח את הפופ. בשנות ה-70 הוא הצליח איכשהו להמציא את עצמו מחדש עם דביל וומן, שזה שיר ש... החזיר אותו לעידן הדיסקו, התאימו את עצמו לעידן הדיסקו, שזה היה ב-77, אתם זוכרים את טרבולטה וכל זה. בטח. כן, השיר יצא ב-76, ובעצם קליף די המציא את עצמו מחדש בתקופה ההיא, אבל אחרי זה הוא בעיקר נשען על השירים הישנים, על היית הגדול הגדול האחרון שלו, היה We Don't Talk Anymore, שזה גם היה בסוף שנות ה-70, 79, מה נורא. ובעצם מאז ועד היום מאז הופיע... עפו עוד 40 שנה. כן, אבל הוא בא לפה, הוא הופיע פה. נכון. כן. הופיע פה, אפילו ביצע איזה... אני אפילו ראיתי אותו בארץ, ועל פעם אחרונה שהוא היה פה, לפני 3 שנים בערך. הוא הספיק להקליט גם עם אופרה חזה איזה משהו, נכון? איזה דואט? כן, הוא הקליט... רגע, עם אופרה חזה, זה פולנקה הקליט עם אופרה חזה. פולנקה הוא, אני לא זוכר. אתה מערבב שמחה בשמחה. פולנקה. דודי. אבל הוא הקליט עם אוליגה נוטון ג'ון, את סאדנלי. כמה אלבומים יש לאיש ב... וואי, אתה יודע, יש לו מעל 40 אלבומים. בוא נגיד שרק עם השדורז הוא הוציא איזה 12 אלבומים, וכמובן שהוא הוציא לאורך השנים אין ספור אוספים. עכשיו, בדיוק עכשיו, ביום הולדת 80 שלו, הוא הוציא דיסק חדש, ככה שהוא אמר, אני אחגוג עם אלבום חדש. זה די מגניב, בגיל 80 להוציא אלבום. דודי, תשמע משהו מהפלאפון שלי, אני משמיע לך. קליף ריצ'רד ואופרה חזה, ירושלים של זהב. חזק, חזק. איזה יופי. אני אתן לך קליף. הוא היה פה בארץ, הוא הסריט סרט על ירושלים ב-69, או 70, והוא שר את ירושלים של זהב בעיבוד של יגאל חרד, האמת. אבל לא ידעתי הגרסה שלו עם אופרה חזה, אז הנה חידשתם לי. זה מה שאני רואה. אתה חידשת לדודי פטימר, לאן הגענו? תראה מה זה. אני ממש, לא, כי ראיתי את זה לפני כן, אז... דודי אהוב, תודה לך על הסקירה הקצרה הזו, קליף ריצ'רד. תודה לכם, חברים, שיהיה לכם לילה נעים. תודה, תודה, דודי. מזל טוב ובריאות. לקליף. כן.